היום הייתי בצפון עם הילדים שלי, הגענו למפל סער, היה יבש, אבל הגענו. הבן שלי ככה ירד באיזה מקום, כתוב שם אין מעבר, אבל כולם יורדים להתפלל שם, כולם יורדים. הבן שלי ירד למטה, בא איזה אחד, כיפה קטנה רפורמית, מכירים את הכיפות האלה? והרפורמי הזה בא עם איזה אשתו, לא משנה מה, והוא כזה, אתה רואה עליו? אתה יודע, אתה רואה אותם, שותפים של היטלר. אלה היו עם היטלר יד ביד. אתה רואה אותם כזה, אתה יודע, איך, אתה רואה. עכשיו, היה שתי צעדים למטה. אז הוא ככה, הוא אמר כזה, נו, הנה, מבינה למה מגיע פה פתאום הצלה ומסוקים ולהציל. הנה לאן הולכים כספי המיסים שלנו. כלב. אני משלם יותר מיסים ממנו. אני אומר, אם זה היו ערבים, אם הוא היה רואה ערבים, הוא לא היה מדבר מילה! מילה מקולב הזה, מקולב לא היה מדבר מילה. הוא ראה חרדים, הוא ראה דתיים, אז הוא הרשה לעצמו, כי הם שונאים את הדת. הרי מה זה רפורמה? הוא עושה שיעור שלם על רפורמים, הכין אותו. הרי מה זה רפורמה? רפורמה זה הקלה, זה שינוי. רפורמה בכשרות, רפורמה בפלאפון, רפורמות בזה, רפורמות בזה, רפורמות בתחבורה. מה זה רפורמה? לשנות. לתורה שלנו אין שינוי. אחת היא, השם אחד ותורתו אחת. הם רוצים לשנות עם אחשימם. והוא שאמר ככה, אני ישר אמרתי לעצמי, אני לא אדבר. לא אדבר. אבל אז אומר לנו, את מבינה? מבינה איפה האחריות? אחר כך יקרה להם משהו, אחר כך אומרים, אנחנו שולמים על המסוקים ועל מאות אלפים, הוא אומר לה, את מבינה על מי, על מה? ואני לא יכולתי לשתוק, למה? אני דוד יוסף, אני באתי מבית קווקזי, מאוד מאוד ערכי, מאוד מאוד ערכי, עם ערכים בן פורת יוסף. ואצלנו זה עד משהו שהוא יקר לך וקדוש לך, בסדר? אצל אבא שלי, אצלו זה קדוש, זה ביתר ירושלים. דבר על ביתר, אתה מת. ואצלו הקדוש זה הילדים שלו. דבר על הילדים שלו, לא משנה, גם טעה, אתה מת. אצלי, הקדוש אצלי זה הילדים שלי והתורה הקדושה. דבר עליהם, אתה מת. אני ישר בראש אמרתי, תראה, אם הוא היה רוצה לטובת הילד, מה היה אומר לי? סליחה, אתם מכירים את הילדים האלה? הייתי אומר לו, כן, זה מסוכן. ישר הייתי אומר, אתה צודק, אני ארים אותם. אמת. ככה פונה אדם שעם גישה טובה, עם הארת פנים, עם ניסיון לבנות ולא להרוס, עם ניסיון להציל ולא להחריב. אמרתי, למה הוא דיבר ככה? הוא ראה דתיים. ואני נשבעתי ונדרתי נדר. מי שינסה לפגוע בתורה, או בגלל שהחזות התורנית ינסה לפגוע בה, אני לא אשתוק לו. אתה יודע מה עשיתי לו? אמרתי לו, תקשיב, יא חתיכת, יא סמרטוט. אתה רואה פה חרדים, אם היו פה ערבים, אתה לא היית מדבר, אתה לא היית מצייץ. תקשיב טוב, היחיד שפה יזמינו לו הצלה זה אתה, לא הם. תקשיב, יום נובל. הצלה לא להם יהיה פה. והוא ראה שהחרדי הזה זה לא החרדים הפחדנים ששותקים לאלה שמבזים אותם, כי היום תראו מה קורה בחוץ היום, מבזים אמהות חרדיות, מבזים אנשים חרדים. קיבלתי היום 6 סרטונים על איך בחוץ מבזים תורה. לא כי הוא בן תורה, כי יש לו כיפה והיא מסמלת את התורה. לא יודעים אם הוא מקיים אותה או לא, יש לו כיפה, זה מספיק לבזות אותו. במדינה היה טרנד, לבזות אנשים בני תורה. יש לך כיפה, מבזים אותך. ואם היא שחורה כתיפה, ביזיון חמור. ואני אומר לכם, לא רק שהוא ברח מצד אחר וטוב שכך, הוא לא היה יוצא ממני אם היה מדבר מילה אחת או מקום על הילדים שלי. עד הילדים שלי. שתי דברים, לא יודע, שני דברים לימדתי היום את כולם שהיו סביבי. עד הילדים שלי, 2. מחר הוא יראה כיפה שחורה, שלא יודע לענות לו כמוני, הוא בחיים לא ידבר איתו. הוא לא יקלל אותו, הוא לא יבזה אותו, הוא לא ישפיל אותו, כי אני מנעתי ממנו לבזות חרדי הבא. מי שאוהב את התורה, אל תיתנו להם לבזות אותנו. אלה כלבים. אלה מקולבים. אלה... אם אתה תשתוק להם, הם ירדפו אותך כל החיים וירדפו אחריך. אם אתה תענה להם, הם יברחו ממך.
ושיברחו. יימח שימם, שותפי היטלר והנאצים האלה. הם רואים אותך בן תורה, הם רואים אותך תורני, הם רוצים לבזות אותך, כי הם רגילים שחרדים נחנקים. הם רגילים שחרדים סותמים, לא שותקים, לא עונים. אנחנו נהיה החרדים החדשים. אנחנו נהיה חרדים שגאים בחרדיות שלנו, בדת שלנו, בתורה שלנו. מעניין. יש דת אחת שמותר לדבר נגדה ועליה במדינה, זו הדת היהודית. דבר על הקוראן ישרפו אותך. דבר על הברית החדשה יגמרו אותך. דבר על כל הדתות יגמרו אותך. דבר על דת ישראל יעללו אותך. לא איתי. לא מולי.